שלום חברים, היום אני אראה לכם בעזרת כמה צעדים פשוטים איך מורידים כמעט כל סרט, סדרה או מה שתרצו להוריד לסרטים עם תרגום מוצמד. בשביל זה אנחנו נשתמש בתוכנה טלגרם, נוריד את זה מהאתר שלהם, זו תוכנה חינמית, משתמשים בה, זה תוכנות מסרים ושיתוף מידע, חלק משתמשים בה גם כן לסחור בטלגרס מי שמכיר. מה שאנחנו צריכים זה רק לשתף קבוצים, זה פחות מעניין אותנו. אז בשביל זה אנחנו נכנסים לאתר שלהם ומורידים את הגרסה שמתאימה למחשב. אותו דבר אפשר לעשות גם כן בנייד, ואז אפשר לראות גם סרטים בנייד, זה טוב לחיילים כאלה שנוסעים הרבה או לתלמידי פנימייה. התוכנה הזאת היא בדרך כלל באנגלית, אולי יש אותה גם בעוד שפות, אבל אני מתקין אותה בדיפולט באנגלית. כמה נקסטים פשוטים וסיימנו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות רישום לתוכנה, אז נותנים להם מספר טלפון. הוא שולח לנו קוד אימות לנייד, רוצה לוודא שזה הטלפון שלנו, שם פרטי, שם משפחה, עדיף באנגלית, וזהו, והנה התוכנה היא מוכנה. עכשיו אנחנו נעשה חיפוש לאח הגדול נגיד, התוכנית שמאוד פופולרית לאחרונה. ניקח סתם איזה פרק, אתם יכולים לראות שיש גם כמה סוגים של רמות להורדה, יש קבוצות דיבור וכאילו אפשר לשתף מידע או סרטים למי שרוצה לדון בנושא. אז יש 360, 520, 720, כל מיני רמות איכות צפייה. אני מוריד את ה-720, ניקח בינתיים גם עוד תוכנית. אנחנו במפה, תוכנית ישראלית, גם כן מצחיקה, למי שמעניין. ניקח סתם פרק, הנה עונה 2 פרק 10. כמו שאתם יכולים לראות פה הקובץ הוא קובץ קטן, הוא 120 מגה כמעט, אז האיכות שלו כנראה לא תהיה טובה. יש לנו אפשרות לעשות join channel ואז אנחנו מצטרפים לערוץ הזה, ברגע שהוא יעודכן אנחנו נקבל התראות והוא גם מתווסף לנו למועדפים, לרשימה. אותו דבר נעשה לאח הגדול, שלא כל פעם נצטרך לעשות חיפוש. מצטרפים ושמים את זה על מיוט, אני לפחות שם את זה על מיוט, לא לקבל התראות מהם. יש גם סדרות אמריקאיות, כמו נרקוס למשל, לפי דעתי סדרה ענקית, מרכזים גם את כל הפרקים. עונה שלמה, זה עונה 3. אני לא רוצה להוריד מהפרקים האחרונים, לא להרוס לכם, אז ניקח את פרק 4. אתם רואים שיש שתי איכויות, יש 480 ו-1080. גם כאן הצטרפתי לערוץ שלהם. עכשיו משהו שחשוב שתדעו, שכל פעם יש הורדה אחת שיכולה לפעול, וזה מצטרף כאילו לרשימה, זה מסיים הורדה אחת, עובר לבא אחריו. אז עכשיו הוא מוריד את 480, ועם ה-1080 הוא מחכה להורדה הבאה, הוא ממתין בתור. אני אריץ את זה כי אין צורך להמתין כל הזמן הזה של ההורדה, וזהו, והנה יש לנו את הקובץ. עכשיו אתם יכולים לראות שבינתיים ההורדה הבאה התחילה, הנה האח הגדול המשיך, ובואו נראה את הקובץ מה יצא. כמו שאתם רואים זה איכות 480, אחלה איכות, זה מצוין לאמת גם למסכים גדולים, לא רק לניידים. זה הפרק לכל דבר ועניין, זה בעצם הפרק המלא.
שוב ממליץ מאוד על הסדרה הזאת, אחת הסדרות האקשן הטובות שראיתי. אתם יכולים לראות שהוא גם עם תרגום מובנה, לא צריך לחפש תרגומים או... אוקיי, הבנו את הרעיון, בואו נעבור לאח הגדול. נראה שהוא עוד סיים, אז גם כאן אני אריץ. הנה הוא סיים. זה איכות של 720, זה איכות ברמה גבוהה. אין על מריה בעולם. ואנחנו במפה, הוא כבר סיים פרק אחד, נוריד עוד פרק. בגלל שזה סרט של הדלפה, פרק של הדלפה, אז האיכות שלו מאוד נמוכה, אבל בטוח אפשר למצוא את זה באיכויות הרבה יותר טובות. זה רק עניין של חיפוש קטן והכל רץ. תוכנה מאוד טובה, מאוד ידידותית, מאוד פשוטה. במקום לחפש שעות באינטרנט, תרגומים וסרטים וכישורים, אז יש לנו את התוכנה הזאת. אני משתמש בה המון, אחלה תוכנה. נוריד בינתיים עוד פרק, נחכה שיסתיים להראות לכם. הנה זה נגמר. גם כאן האיכות היא מהדלפה, אז בגלל זה אתם רואים את זה ככה. וזה עדיין איכות סבבה של סרט. זהו, אתם יכולים לעשות עכשיו עוד חיפושים לעוד סדרות שאתם אוהבים, ישראלים או אמריקאיות. נגיד רמזור, אז יש פה קבוצות גם של רמזור, אפשר להוריד מה שאתם רוצים. עוד סדרה שנחפש, ניקח את להיות איתה. מי שראה את זה, למי שזה מעניין, זה, פה זה רובוט, זה קצת שונה מהקבוצה. פה ברגע שאתם בוחרים את זה, אז אתם לוחצים סטארט, ואז הוא נותן לכם את כל הפרקים, במקום לגלול ולחפש את הפרק המתאים, אז אתם פשוט בוחרים עונה ראשונה, פרק נגיד 6, ואז הוא מקפיץ לכם ישר את הקובץ, לוחצים הורדה וזהו. זה רובוט, הוא קצת יותר קל לעבודה. וזהו חברים, בהצלחה. אם יש לכם בעיה, דברו איתי. ויום טוב.